שלום וברוכים הבאים למחלקה לסביבה, תכנון וקיימות באוניברסיטת בר אילן. שמי פרופסור ניר כהן ואני ראש המחלקה. המחלקה שלנו מתפתחת, מתחדשת ומתאימה את עצמה למציאות המשתנה, הן מבחינת הדרישות של המשק והן מבחינת הפיתוח האישי והמקצועי של הסטודנטים שלנו. אני מאוד גאה בעובדה שהסטודנטים שלנו משתלבים בעבודה בתחומים הרלוונטיים כבר במהלך התואר, מה שהופך את הדרך מלימודים לקריירה למהירה ואפקטיבית במיוחד. המחלקה שלנו היא מחלקת בוטיק. היחס הוא אישי, אנחנו תופרים לכל סטודנט וסטודנטית את התוכנית שמתאימה להם בתחום שמעניין אותם. הלימודים אצלנו מגוונים מאוד, משלבים ידע תיאורטי עם עבודה מעשית שכוללת ציורים, סדנאות וניסויים במגוון מעבדות מתקדמות וחדישות. אנחנו תמיד עם הפנים קדימה, מתעדכנים, מתחדשים ומזהים את הצרכים העתידיים של החברה והכלכלה בישראל. אצלנו הסטודנטים לא רק לומדים על סביבה, תכנון וקיימות, אלא גם יוצרים את השינוי בשטח באופן פרקטי ויישומי ומובילים את המגמות העתידיות בתחום. אני מזמין אתכם להצטרף אלינו ולעזור לנו לבנות יחד עתיד טוב, סביבתי ומקיים יותר לטובת כולנו.